תגידו לי אתם רבותיי, נחמן שי, עוד, אתם יודעים זה נחמן שי, כן? היום אתם שומעים את השם הזה מלמעלה, אנחנו שהיינו במלחמת המפרץ, אז אנחנו יודעים שנחמן שי זה המרגיע הלאומי, זה היה תמיד, היה נחש צפה כשהייתה הזעקה, סדאם חוסיין התעצבן על העיראקים ברמת גן ושלח טילים, פה אנחנו היינו יושבים בחדרים אטומים ושמים סלוטייפ ואת תשאל איזה שטויות. אתם יודעים כמה היו עליה סלוטייפ? אתה זוכר? 50 שקל, 100 שקל הגיע סלוטייפ, אנשים בין לחברת סלוטייפ חגגו, עשו מי שברך כל שבת לסדאם חוסיין שיאריך ימים על ממלכתו. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם, זה היה כבר שושו, תמכור לי, תביא לי, יש לך סלוטייפ, תחביא לי. 100 שקל, בואי נה, היום אני מוכר 100 שקל סלוטייפ, אני תוך שבוע קונה בית בסביון. מה, אתם יודעים מה זה? אנשים שמו סמרטוטים עם קונומיקה, נחנקו מהקונומיקה בחדר, לא מהגזים שלהם, מהגזים של עצמם נחנקו. מטורף מה שהיה פה. אז נחמן שי זה היה מגיע למרגיע הלאומי. היה נחש צפה, ואחר כך היה, איך זה קראו לזה השני? נחש צפה, ואחרי זה היה את ההרגעה, שלזה קראו... שרב כבד, נחש צפה, בסדר, נרגע. ואז הוא היה מדבר ומסביר ומרגיע. זה קראו לו נחמן שי. והיא אחרי המלחמה. נחמן שי, לא דתי, שלא תבלבלו. הגיע לתת הרצאה בנחלים, לידנו, ליד פתח תקווה. עם רב הגיע לשמוע אותו. מלא אנשים. מאות. הוא בא עם כיפה. הוא אמר להם, אתם יודעים למה הכיפה? אמר להם, אם האנשים במדינה פה היו יודעים את הניסים שנעשו במלחמה, כולם היו עכשיו עם כיפה והיו צדיקים. נחמן. מה נהיה את הנחמן מאומן? מה נהיה איתך? מה קרה? אמר ככה, תקשיבו טוב. יש מצבור של גז בחיפה. מצבור ענק. אם בזה פוגעים, בר מינה נמטיל, זה שווה כמעט לאטום, זה מעיף את כל חיפה. אמר והם ידעו למעני מכוונים ופגעו שם טיל. אבל מה קרה? עוד פעם, שבוע לפני כן היה בעיות והעבירו את כל הגז למקום אחר על מנת לתקן את האזור. פוקס. בוא נעלנו מדינה עם מלא פוקסים ברוך השם. צריך לקרוא למדינת הזאת לא ישראל, פוקס ישראל. זה פשוט מדורב. יש כאן בעל הבית שמשגיח בזכות המצוות, בזכות התורה, בזכות השבת, בזכות התפילין, בזכות הארת משפחה, בזכות מעשה החסד, בזכות האחדות.